אני עושה את הוידאו הזה כדי לתת כבוד לאופניים ששירצו אותי, את ירון ואת אהוד במשך שנים. עכשיו הם כבר לא בשימוש. ירון ואהוד כבר גדולים מדי כדי שאני ארכיב אותם על האופניים האלה. יום אחד ירון ואהוד יגדלו, ויהיה לי קשה מאוד לשמח אותם בדברים קטנים כמו היום. אני כבר לא אוכל לקחת אותם על אופניים לים ולעשות להם איזה יום כיף ספונטני. אני כבר לא אוכל לקנות להם צעצוע קטן מפלסטיק שישמח אותם כמו שמשמחים אותם היום. ארוחה במקדונלדס כבר לא תהיה אירוע מיוחד בשבילהם. בינתיים אני עוד יכול לעשות איתם את כל הדברים האלה, אז אני עושה. אלו האופניים שאיתם הייתי רוכב עם ירון ואהוד לכל מקום, אבל במיוחד ולרוב לים ולפארק הירקון. כשירון נולד, הוא היה בן שנתיים, הוא היה איתי על האופניים לבד, רק הוא. הייתי שם אותו במושב הקדמי, הוא היה מספר לי את מה שהוא רואה. אם הוא היה רואה כלב או חתול, הוא היה מתרגש מזה, כי הכל חדש לילד בן שנתיים. אחר כך אהוד הגיע, וירון עבר למושב האחורי. אתה זוכר שכשהיית קטן, הייתי שואל את ירון, ירון, אתה בסדר? ומה אתה היית עושה? אני הייתי שואל את ירון אם הוא בסדר, אז מה אתה היית תמיד עושה, אהוד? הייתי דואג לו. לא, אתה היית עושה משהו אחר. אתה היית עושה... אתה זוכר את זה? מה, שתערתי? כן. אתה זוכר את זה? לא. אז הייתי שואל אותך, אהוד, אתה בסדר? היית משתעל, כי היית רוצה שנשאל גם אותך. ירון, אתה בסדר? ירון, אתה בסדר? אלו אופניים זולים, פשוטים וישנים, אין בהם הילוכים, אז היינו יכולים לקשור אותם בתל אביב בלי לפחד שיגנבו אותם. גרנו ברמת גן, והיינו עושים לים על האופניים. מכל החפצים שהיו לי, אני חושב שהאופניים האלה הם אחד החפצים שנתנו לי הכי הרבה הנאה יחסית לכסף. אופניים הם תמיד חפץ שמסב הנאה ושימושיות, ולא מבקש הרבה בחזרה. אבל לאופניים האלה יש מקום מיוחד בלב שלי, כי הם מסמלים תקופה שעוד קיימת, אך שלא תחזור לעולם, והיא הייתה יפהפייה.